איוש. בואו, איך קוראים לזה? נראה לכם איפה יש סיכות. מתחילים. אנחנו צריכים ללכת איפה שיש את המגלשות, אבל לא נכנסים. אתם רואים את העץ? וזה רק בבואו לכיף, כן? אני בבואו לכיף עכשיו. כאן, או פה, או פה, או בצלע השני, או בשתיהם, צריך להיות סיכה של ברו על כיסא. למשל, אני אראה לכם את זה. אני אראה לכם איך, אבל איפה הסיכה? זה ברו על כיסא. בואו נמשיך. ממשיכים. אוקיי. אתם רואים את הסרט חטופים? עכשיו, תלחצו עליו, ויהיה לכם את הזה של החטופים. את זה אני לא יכולה להראות לכם, כי מתי שהיה סוכות זה. אם אתם רוצים את הזה של יואב, יש לכם עוד יומיים לקבל את זה. תצביעו יואב או נגד. אני הייתי מעדיפה לכם יואב, אם הייתם שואלים אותי. רגע, יש עוד. טוב, בואו, אנחנו... אני שונאת שזה סתם. או כאילו, עכשיו אתם ראיתם את הרובוט ששלחו לי? כאילו, איך מסבירים את זה? עובדים עליי, אתם לא מכירים, זה סתם עובר לכם. אל תחשבו, אל תתלהבו מזה, פעם הייתי התלהבתי וזה לא זה. ונכנסים ורושמים. באתי מהטיק טוק. ואני אראה לכם את הסיבה, כי קיבלתי, וטוק טוק. טוק טוק. זה מה שרוצה לך. רגע, אני אראה איזה סיכות יש, כי... נוב, בואו לנוב. נוב זה איפה שהפטישים. אני אלך לשם, רק אני לא יודעת איזה עץ זה. נכון, בפטישים, אז יש עצים, אז מאחד העצים האלה שם, יש את הסיכה של נוב. בואו נראה. בינג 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 בינג. זה כמו הסיכות שיש לו עם האש, עם האוזניות, עם הזה. אני לא הייתי בזמן הזה, אני לא... זה היה ממש לפני הרבה זמן. טוב, בואו נכנסים לפטישים. כנס. אני הכי חושבת שזה צריך בכלל להיות כאן. פה אבל כאילו זה צריך להיות כאן, אתם תראו את זה באחד או כאן, אני לא יודעת למה יש כאן אנשים בכלל? וואי, הם יערסו לי, או כאן, או שזה בכלל שם. אני קוראת לי, או כאן. או כאן, או אחרון, או כאן. הלכנו, רגע, לבינתיים אני אראה איזה עוד אימא'לה. בוא נראה, נו, תמשיכו. לא. זהו. רגע, אני אגמור את זה ככה. ביוטיוב וכל החברים המנויים שלי ומי שצופה בי, ביוש. אוי, רגע, אם אתם רוצים עוד דברים של בואו לכיף או דברים אחרים ברובלוקס, תגיבו, אל תתביישו מה אני אעשה או נדרש. אני אעשה מה שבא לכם. ביי.